בוקר טוב חברים, מה העניינים? היום אנחנו בכפר חורש, קצת גיוון, קצת אנדורו. בוא נראה איך היה. הלאה, התחלנו. על הבוקר. יהו! וואי, לדעתי לא הייתי פה שנה. לפחות. וואו, מה זה? יהו! וואו, מגניב! וואו, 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 וואו. וואו, וואו, וואו. לא אשמתו, הוא אפילו בלעד. כן, כן. וואו, וואו, וואו. אני עליך. דרופ! וואו! איזה נוזי. עשית את זה. בוקר. זה היה נראה מסובך יותר, זה היה נראה יותר מסובך. קו שמאלי טיפה והיית בסדר. כאילו אולי תדע לנו מכך. אתה רואה איזה פיצוצים פה? כן, כן. האופנועים חורשים פה, זה לא... יו! אש! כן, זה לא נגמר. ראית? יהו! אש! תמשיך, אובה! בום! הלאה, שחרר! יהו! קו חדש! יהו! מלא נקודות בוא נראה. עכשיו טיסה, אני אראה את עצמי. וואו, איזה יפה פה. נקלם. וואו, מה זה היה, פרה? כן. גדול. וואו, איזה דרופ מפתיע. יואו. וואו, יפה. הנה, התחלתי להשתולל, חכה, חכה. פיצוצים, פיצוצים. פה הרגליים, הידיים עובדות. יאללה, סיימנו היום. אני גמור, לא רגיל לרנים. יש משהו שהוא שונה, כאילו, לעומת טיול ארוך שמגוון עם נוף, עניינים. אבל וואלה, הרבה אקשן, מהירות גבוהה, יאללה, נתראה בחג הבא, אני יודע, מלא חגים.